כל מה שרציתם לדעת על סנאים. הסנאי הוא יונק קטן מסדרת המכרסמים. הסנאים מהירים מאוד ויודעים לטפס ולקפוץ מעץ לעץ. ישנם יותר מ-200 מינים שונים של סנאים החיים ברחבי העולם, ולכולם יש בתי גידול טבעיים שונים. מעניין לציין שסנאים חיים בכל היבשות מלבד אוסטרליה ואנטארקטיקה. לרוב הסנאים יש עיניים גדולות ופרווה קצרה. לסנאים 4 שיניים קדמיות גדולות הממשיכות לצמוח במהלך חייהם. תסתכלו על הסנאי הזה. יש לו זנב ארוך עם כל כך הרבה פרווה. לזנב הסנאי שימושים רבים. הוא יכול להעניק צל בקיץ, חום בחורף, לשמש כאיזון בעת דילוג בין ענפים, ולתקשר רגשות שונים כמו פחד ותוקפנות. סנאים ניזונים בעיקר מזרעים, אגוזים, פטריות, פירות יער, קליפות עצים ואפילו חרקים. ישנם סנאים הקוברים אגוזים מובלותים באדמה כדי לאכול אותם מאוחר יותר. סנאים צפוניים לדוגמה ישנים במהלך החורף ומתעוררים מעת לעת על מנת לאכול ממאגרי המזון שלהם. ניתן לחלק את הסנאים לשתי קטגוריות עיקריות, סנאי עצים וסנאי קרקע. סנאי עצים מעדיפים לחיות באזורים מיוערים מאוד, מכיוון שהם חיים בעצים. סנאי קרקע חיים מתחת לאדמה, במחילות ובמנהרות. לסנאים יכולת התרבות מהירה. בכל הריון מספר הגורים נע בין 4 ל10 גורים. גורי הסנאים מתפתחים ונהיים עצמאיים מהר מאוד. אז למרות הגודל הקטן שלהם, הסנאים הם יצורים חכמים. הם מאחסנים מזון לחורף, וזוכרים בדיוק היכן הוא נמצא. יש להם יכולות יוצאות דופן של פתרון בעיות, ויש להם גם מערכת תקשורת מורכבת, המאפשרת להם לחלוק מידע עם סנאים אחרים על סכנה אפשרית ומקורות מזון. המון תודה שצפיתם. בבקשה הרשמו לערוץ היוטיוב שלנו לעוד סרטונים חינוכיים דומים.